אוקיי, זה סגי, זה סגי. למה? אני לא יודע. הוא הלך לעשה. Oh my god, nice. Nice read. וואו, זה נוסטלגי, סגי. Well played, bro. Nice read, you. נו, מה הבן סונה הזה? לא הבנתי למה אתה עושה טרול אבל. ריש! למה אתה עושה לי טרול בפרום? לא הבנתי. אין לו פלאש. הם משחקים נגד סונה. אוי, 3, אני לא מאמין. איך הוא פספס את ה-0 הזה? יו, עומד למיניונר! נו!